הלאה. אם אמבולנס עושה תאונה כשהוא בדרך לבית חולים, האם לוקחים אנשים פצועים גם מהזירה של התאונה, בנוסף לבן אדם שיש כבר באמבולנס? תלוי בחומרה. תלוי בחומרה. אם החומרה של הבן אדם שנמצא בתוך האמבולנס היא חמורה, הם נוסעים וחוזרים. כי הם בסך הכל באמבולנס זה כלי שינוע וטיפול ועזרה ראשונה. אנשים שנפצעו בזירה עצמה לבית חולים, אם לקחו מישהו באמבולנס, סימן שהמצב שלו ממש חמור. לא, לא ממש חמור, אלא חמור. תלוי בחומרה. אם הוא יכול להמתין עוד איזה חצי שעה, כן. אם לא, לא. ואם אתה שואל אותי, בדרך כלל לא. אני לא יודע איך הם עושים את השיקול. אבל שמעתי שכבר אמבולנסים עשו תאונות, ולצערי גם אנשים נפטרו מהתאונות האלה. אז כן. שוח. כן, כן, לגמרי.